הנה הנגיחה של דיאקיטה, הירידה של אבו ניל, וואו. הנה הבעיטה, הצלה גדולה של מוחמד אבו ניל. הנה הטעות, הבעיטה של ספר! אבו ניל עוזב טוב. הנה הבעיטה, הצלה גדולה של מוחמד אבו ניל, סוף סוף! הנה ההזדמנות, איזו הצלה גדולה של אבו ניל השמאלית של מתן חמוד. כהן מנסה ברגל שמאל, וואו, איזה יופי, אומר... צילי בועט! יואו, איזו הצלה של אבו ניל! ירין לוי, עוד עדיפה של אבו ניל, הכדור לא יצא עדיין. רג'י סנדור, כדור לג'בורני שבועט, איזה כדור עוצמתי. איזו הכנסת כדור נהדרת, רואי דוד! אבו ניל עוצר נהדר, איזו התקפה של הפקיעים, ההתקפה הזו של עירוני טבריה, והצלה גדולה של אבו ניל! וזה לא מספיק, אבל הדגל מונף לנהדר. מוצ'ה! זה יהיה 2-2, הצלה גדולה של אבו ניל מהבעיטה של קימווידי. הכדור הזה יכול לעלות, שבירו מחכה בתוך הרחבה, איזה עולה! שבירו שם! הצלה גדולה של אבו ניל! עוד אחד! ואולי עכשיו מילנקי! ואבו עביד מעיף את הכל! כדור שאיכשהו התגלגל, לא בכל מקרה, אשדוד מסתפקת בקרן, שזה גם מסוכן, דיאקיטה כמעט כובש! האם אבו ניל מציל גדולה? לתוך הרחבה, חוזז לחפש את רגל שמאל, מחזיר את זה לבטש עם הניסיון, עוד הזדמנות לבטש, מעל השם. רגל, מלול, כדור טוב, פנימה, ביטון נוגע, עוד בעיטה של ביטון. וואו. חוגי, דור חוגי, עדיפה אחת טובה של אבו ניל, וגם במקרה השני הוא במקום. לא עובר התחילו, חדידה, והכדור מפתיע את אבו ניל, שמציל שם לקרן. הלאה, שדוהר על הקו, כדור רוחב טוב, הנה ההזדמנות, והכדור הזה של בארץ. חלילי רוצה את המסירה, מוציא כדור החוצה, בנתה לידיים של אבו ניל. יונה, עדיין יונה בועט. אבו ניל. יכול לסדר אולי לאשדוד את שער השוויון בהתקפה מהירה. יפה, הנה שביט מזל, איזו פרסת גדול, אבו ניל לוקח כאן ומונע את ה-2-1 של הפועל פתח תקווה. תגיע הישועה של הפועל חיפה, עוד כדור גבוה, איס נמצא שם, והכדור הזה יוצא
הלבנים דוהרים קדימה עם זיקרי, כדור שייעצר בידיים של אבו ניל, גם הפעם הפועל חיפה. בריין פס עם הנגיחה הזאת, ועכשיו זאת ההזדמנות, אבל אבו ניל יוצא בצורה נהדרת ולוקח שם את הכדור. אבל עם המסירות של שועה לא צריך חלוץ. אבו ניל מפיל שם את מוזי, זה עדיין לא נגמר. הכדור לעומר כץ שמרחיק אותו גבוה, ואבו ניל לא לוקח צ'אנס. כן, חוסר תיאום. בלילדי מטביע, אבו ניל יוצא, סוויסה מנסה להגיע, ויש עבירה של סוויסה. ליץ חזק, לא, דרביש שם, וגם אבו ניל. מחפש אדום פנוי, הכדור הזה עולה וחטופה של אבו ניל. דקה אחת של תוספת זמן תהיה לנו כאן. סדרי גדול עם הכדור לתוך הרחבה. הזדמנות בתוך הרחבה של אבו ניל, וזה עולה ישירות לאבו ניל בקבוצה שרוצה להשוות בליגה. הנה העברת כדור למרכז, אבו ניל לבדי, כדור ליונתן כהן, מצליח להעביר אותו, אבל אבו ניל במקום הנכון. תהיה מטר יחליף את מוחמד שקר. הנה ההגבהה, שוב אבו ניל מגיע לכדור הזה, חוד של תוספת זמן. הנה ההגבהה של פרבר, אבו ניל עודף את הכדור הזה. הנה הקרן עולה, גם אבו ניל עולה ומאגרף. הוצא שער שוויון. הנה ההגבהה, אבו ניל עודף את הכדור. כן, השנייה במחצית הזו, היו 2 במחצית הראשונה, גורדנה מסתכל, אבו ניל עודף את זה, ויש עליו. החלשות בליגה, אפשר רק 12 שערים. כשאנחנו רואים את המשחק הזה אנחנו מבינים למה. הייתה בפיגור כאן בדוחה, היה באותו הפסד להפועל פתח תקווה
שהצית את הבלגן. שרון מימר והנה זה הולך לברוצ'יץ'. הוא עמוק בתוך תוספת הזמן של 3 דקות. איזה מסוכן זה היה כבר. זה... אבו-ניל. מסוכן הכדורגל הזה שמשחקים עם הנעת כדור ב-16. סימן טוב מהיר, סימן טוב כמעט ומצליח להדביק את הפער מברוצ'יץ'. עכשיו בשכל, ראית, הוא לא נכתב ביד. סכנין נותנת מתנות. כן, והקהל שלה לא מרוצה בכלל מהיכולת של הקבוצה במחצית הראשונה. אבו-אב. חילו. הוא לוחץ אותו. כדור נותן. אבו-ניל מחזיר את הכדור לברוצ'יץ'. נקבל את הגרסה של עבדאללה ג'אבר, מה הוא אמר לויטלי בונדרב השופט, בזמן שפמד אבו-ניל משחרר באלגנטיות הכדור הזה, ברוצ'יץ'. מהר, לא, אני מדבר מבחינת סכנין, שחקו מהר יותר. סכנין צריכה לשחק הרבה יותר מהר כשהיא מתחילה את ההתקפות. אבו-ניל. תן אותו הצידה. זה מסוכן. ממש. הוא עושה פעולות טובות, הרבה יותר טוב מהמחצית הראשונה. שבו כמעט מסבך שם את אבו-ניל. שלוקח את הכדור הזה כמו גדול, ובעידן ברנס אני מסכים איתך, היה חופשי ומשוחרר בכנף השמאלי. זה 8 נקודות. לקבוצה כמו טבריה זה כמו משחקים לחצי עונה. אבו-ניל. בושנק. זה הפנדל השמיני שלו. בלמים, תסתכל, מי שיוצא פה עכשיו זה ה10. דק יקבל את הכדור, יניעו לצד שני, פתחו את כל ההגנה. הוא עושה טעות, שרון. עכשיו יאללה. והכדור הזה בידיים של אבו-ניל, עוד מעט סיימנו 2 דקות מהתוספת. ברוצ'יץ'.
אנסה צריך לשחק במקום הכי נכון לו, איפה שהוא הכי אוהב, וזה בצד שמאל. ג'אבר מגיע משמאל, פינסון מכניס כדור, היה חייב לראות את עבדאללה ג'אבר להרגיש, נכון? היה צריך להרגיש את עבדאללה ג'אבר וצעק לו. את הפועל חיפה אחר מתחילתה של עונת 18-19 דח מהגביע בסיבוב ח' אחרי הפסד ביתי להפועל עכו ובוטה שהנה זה הדרבי שסוף סוף הם גם יכולים להצליח לנצח את הפועל שעושה להם הרבה בעיות בשנים האחרונות. זה לא כאן. שמאל, ימין. אבוניל מקפיץ את זה יפה. הרבלי מתנפל. עבודה התקפית טובה, מצד השני בהתחלה שהוא שחק כמגן בקו 4 הוא היה פחות טוב, אחר כך הוא עבר לעמדה של כנף ימין. אבואב. עומר אבואב בהחלט, המון בליגה הלאומית, אצל הפועל רמת גן. אנחנו מכירים אותו כמה עונות טובות, גם ליגת העל. מדוע הפועל פתח תקווה תוקפת יותר מימין? זה בעיקר בגלל המיקום של רועי דוד, שהוא ממוקם באמצע ימין, והוא הרבה יותר דומיננטי התקפית מאשר...